פעם אני רוצה לדבר על אחד מהחסרונות של כל הפסיכולוגים, מאמנים אישיים, יועצים רוחניים, גורואים, שיטות רוחניות וכל מה שנכלל בסיפור הזה. וכמובן שאני מדבר רק על אחד מהחסרונות, כי יש להם הרבה חסרונות, אבל הפעם נדבר על אחד מהחסרונות. וכל אחד ואחד צריך לזכור שכאשר אני לדוגמה אומר שיש בעיה בפסיכולוגים או במאמנים אישיים או בגורואים או שיטות כאלה ואחרות, זה רלוונטי כמובן גם לגבי האדם עצמו, כי כל אחד ביחס לעצמו הוא סוג של הפסיכולוג של עצמו, המאמן האישי של עצמו, הגורו של עצמו, המורה הרוחני של עצמו וכו'. זאת אומרת, כל מה שנכון לגבי חסרונות של פסיכולוגים נניח, נכון גם לגבי האדם שמייעץ לעצמו, כי כל אחד ביחס לעצמו, וכמובן גם ביחס לאחרים, כי בן אדם נותן עצות גם לילדים שלו, לחברים שלו, לעצמו, ומה שנכון לגבי החיסרון בעצות של פסיכולוגים, נכון גם לגבי העצות שאדם מייעץ לעצמו. והחיסרון של כל העצות וכל השיטות בעולם, אחד מהחסרונות הוא שכל השיטות בעצם מחליפות את הבעיות של האדם בבעיות אחרות. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכל בני האדם בעולם, כולל כל בני האדם בעולם, תמיד נמצאים בבעיה כלשהי. מה זאת אומרת בעיה? איזה בעיה כולם נמצאים? הבעיה של הרצון. זאת אומרת, כולם כל הזמן רוצים משהו. כאשר האדם רוצה משהו, לצורך העניין, מבחינת האמת, זה סוג של בעיה. מה זה בעיה? דרך אגב, מי שרוצה לדעת מה פירוש המילה בעיה, בארמית, בעיה זה רצון. בעיה זה רצה. העניין הוא שהרצון של האדם הוא סוג של בעיה. מה זה בעיה? שבן אדם אומר, יש לי בעיה. מה זה נקרא, יש לך בעיה? מה זה בעיה? בעיה פירושו מצב שאני לא רוצה אותו, זה נקרא בעיה. מה זה נקרא בעיה? בעיה זה תמיד תלוי ברצון של האדם. והעניין הוא שכולם רוצים כל הזמן, כולם נמצאים כל הזמן בבעיה. והפסיכולוגים או היועצים או כאלה ואחרים, הבעיה אצלהם או חוסר האפקטיביות בטיפול שלהם היא שהם בסך הכל מחליפים בעיה בבעיה. לדוגמה, בן אדם בא לפסיכולוג, מספר לו שיש לו איזה משהו שמציק לו בחיים, ואז הפסיכולוג אומר לו, טוב, אז תעשה ככה וככה וככה וככה, או נגיד המאמן האישי או היועץ הרוחני, או לא משנה, נותנים לו איזה עצה, והוא יוצא מהבעיה הזאת. נניח שהוא הצליח, כי יש כאלה שגם לא מצליחים, אבל נניח שהצליח להוציא אותך מהבעיה, מה עכשיו? עכשיו יש לך בעיה חדשה בנושא חדש. זאת אומרת, ברגע שאתה פותר את הבעיה העסקית, יש לך בעיה זוגית. פתרת את הבעיה הזוגית, יש לך בעיה עם הילדים. פתרת את הבעיה עם הילדים, יש לך בעיה עם עצמך. פתרת את הבעיה עם עצמך, יש לך בעיה עסקית. לא משנה, הבעיות תמיד מתחלפות. העניין הוא שכולם מתעסקים בלהחליף בעיות בבעיות. הדבר דומה לבית כלא, שהאדם תמיד נמצא בבית כלא, כפי שכבר הסברנו, הרצון של האדם זה הבית כלא. בית כלא פירושו הגבלה. והאדם מוגבל, מה מגביל את האדם? למה כולם עבדים? כי כולם עבדים של הרצון. הרצון משעבד את האדם. האדם עובד ומשועבד על ידי הרצון שלו. הרצון של האדם אומר לאדם, תעשה, והאדם עושה. האדם לא יכול, גם אם מה שירצה, הוא לא יכול להתנגד לרצון שלו. הוא לא יכול להתנגד לרצון. הרצון מחליט לאדם מה לעשות, והאדם עובד אצל הרצון, והרצון משעבד את האדם. והאדם נמצא בבית כלא, בית כלא שמגבילים אותו. מי מגביל את האדם? הרצון. כי אם לא היה לאדם רצון, שום רצון לא היה לו, אז היה לו טוב תמיד, הכל טוב באותו מידה. אבל ברגע שיש לאדם רצון שאומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, הוא מגביל את הטוב שלו, כי בעצם הוא עושה לעצמו עין רע. הוא אומר, במקום שאני אגיד שגם זה טוב וגם זה טוב, עכשיו אם אני רוצה את זה, אז זה יותר טוב מזה. וככה האדם בעצם מגביל את הטוב של עצמו. והאדם בעצם כל הזמן מחליף בתי כלא. למה? כי ברגע שהאדם יש לו רצון והוא ממלא את הרצון, מה הוא חושב? הוא חושב, oh, עכשיו אני חופשי, עכשיו מילאתי את הרצון של עצמי, עכשיו אני מרגיש חופשי, אין לי רצון, אין לי סוג של משהו שמשעבד אותי. אבל ברגע שהאדם ממלא את הרצון של עצמו בדבר אחד, אוטומטית בא רצון אחר, ולא משנה מה האדם יעשה, הוא ינטרל רצון אחד, יבוא רצון אחר. ובעצם זה אומר שהאדם רק כל הזמן מחליף בתי כלא ומחליף בעיה אחת ובעיה אחרת. וכל אחד ואחד שהוא, אם כל אחד ואחד שהוא פסיכולוג או יועץ או מאמן או כל דבר אחר, שיסתכל בעין אמיתית על האמת ושיגיד לעצמו את האמת, האם באמת אותו אדם שאני פותר לו את הבעיה במרכאות, האם באמת פתרתי לו את הבעיות שלו באמת, או שבסך הכל רק החלפתי לו בעיה אחת ובעיה אחרת.
ומי שלא יפחד, מי שלא יפחד ולא יפחד להודות על האמת ולא ישקר וינסה לשקר בכל מיני הטעיות מסיבות כאלה ואחות כי לא נעים לו להודות על האמת, הוא יראה את האמת, והאמת היא שהאדם כל הזמן מחליף בעיה אחת ובעיה אחרת, וכל השיטות בעולם, נגיד לדוגמה חשיבה חיובית, או תסתכל על חצי הכוס המלאה, או תחיה את הרגע הזה, או תחיה את הרגע הבא, לא משנה, כל השיטות, כל מה שהן עושות זה מחליפות בעיה אחת ובעיה אחרת. אתה בא אליהם עם איזה בעיה, הם מכניסים אותך לבעיה יותר גדולה, ואומרים לך, טוב, עכשיו, בשביל לפתור את הבעיה, עכשיו בוא תעשה ככה וככה וככה. דיינו בעצם יצרו לך בעיה נוספת, כי אם לדוגמה הייתה לך בעיה אחת, עכשיו כדי לפתור אותה אתה צריך לעשות עוד דברים, זה בעצם בעיה נוספת, עכשיו גם הפתרון זה בעיה. ובהנחה שתצליח לפתור, את הבעיה שבשבילה באת לאותו פסיכולוג, עכשיו בעצם מה תקבל בתמורה? עכשיו תקבל בעיה חדשה, כי בחיים תמיד הבעיות מתחלפות, בעיה אחת מתחלפת עם בעיה אחרת, אף אחד לא יכול להגיד שהוא קיבל פתור מכל הבעיות. והדרך היחידה, עכשיו, ומה בכל זאת טוב בפסיכולוגיה, או בייעוץ, או בכל שטות אחרת? יש בזה שני דברים טובים. קודם כל, כל דבר שהאדם מחכים, זה מקרב את האדם בסוף להבין כמה, בסוף לפתור את הבעיות באמת בשורשם. זאת אומרת, גם כאשר אדם הולך לטיפול פסיכולוגי, למרות שבעצם הוא רק החליף בעיה אחת ובעיה אחרת, הוא בעצם לא עשה בזה שום דבר, דיין הוא תחן מים, ואחר כך אחרי שהוא סיים לטחון מים, הביאו לו עכשיו מים אחרים לטחון אותם. אף על פי כן, כשאדם הולך לטיפול פסיכולוגי, הדבר הזה גורם לו להתבונן בתוכו, עד שבסופו של דבר הוא יגיע לשורש של כל הבעיות ויפתור את כל הבעיות בשורשם. זה בעצם הדבר הטוב שיוצא מטיפול פסיכולוגי. והדבר הטוב השני שיוצא מטיפול פסיכולוגי, זה שאם האדם מספיק זמן הולך לטיפול פסיכולוגי או לייעוץ או לכל דבר אחר, מה שזה בעצם נותן לו זה שהוא מבין שזה לא עובד. זאת אומרת, לפעמים גם כדי להבין שזה לא עובד, אתה צריך ללמוד. ולמה בן אדם שולך הרבה זמן לטיפול פסיכולוגי מבין שהטיפול הפסיכולוגי לא עוזר? כי בסופו של דבר הוא קולט שהוא רק החליף בעיה בבעיה. עכשיו, ברגע שהאדם קולט שבעצם הוא כל הזמן מחליף בעיה בבעיה, אז בעצם הוא קולט שאם הוא רוצה להיות מאושר באמת, הוא צריך לנסות למצוא פתרון לכל הבעיות במכה אחת. ומה הפתרון לכל הבעיות במכה אחת? הבנת המציאות. מה זאת אומרת הבנת המציאות? הבנת המציאות פירושו שאדם צריך להבין את המציאות, צריך לנסות להבין למה הדברים קורים כפי מה שהם, מה הסיבה ש... אני אחדד, מה הסיבה שכדור הארץ מסתובב במהירות מסוימת? מה הסיבה שכוח המשיכה עובד בצורה מסוימת? מה הסיבה שהמים בטמפרטורה מסוימת קופים? מה הסיבה לדברים האלה? מה הסיבה? וכל סיבה שאדם ייתן, לשאול אבל מה הסיבה של הסיבה עצמה? זאת אומרת, יש כאלה שגידו, כן, מה הסיבה שכדור הארץ מסתובב במהירות כזאת? כי יש איזה כוח שמחליט שיסתובב במהירות הזאת. אוקיי, ואז הם חושבים שהם כבר ענו מה הסיבה, אבל זה לא ענה מה הסיבה. ומה הסיבה? נניח שיש איזה כוח שמסובב את כדור הארץ, אבל מה הסיבה שהוא עצמו מסובב את כדור הארץ דווקא במהירות הזאת? כי הוא רוצה ככה וככה. כן, אבל למה הוא רוצה ככה וככה? זאת אומרת, הבן אדם צריך לחקור ולגלות עד שהוא יגיע לסיבה הראשונה של כל הסיבות. אותו דבר לגבי הרצון של האדם. האדם הוא רוצה רצונות. האדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני רוצה את הרצון שלי? למה אני רוצה ככה ולא אחרת? למה אני חושב שזה טוב וזה רע? ומי שיחקור מספיק והבין את הסיבה, אז הוא יגיע לנקודת ההשתוות שבה הטוב והרע משתווים והופכים להיות אישות אחת, ואז במילא האדם מחליף את כל הבעיות שלו בפתרון אחד אמיתי. למה? כי כל הבעיות של האדם, כל הרצונות של האדם נובעים מהנפרדות של האדם, מזה שהוא אומר זה טוב וזה רע. וברגע שאדם הולך לפסיכולוג והוא אומר זה רע לי, והפסיכולוג פותר לו את הבעיה, אז בעצם יש עכשיו דבר חדש שזה טוב וזה רע. לא, התפיסת הטוב והרע של האדם לא משתנה. זה לא משנה אם תשב בגן עדן וישימו לך שלטים אתה בגן עדן, בסופו של דבר אם אתה חושב שיש טוב ורע, אז זה לא משנה איפה אתה נמצא, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו, כי תמיד יש יותר טוב ותמיד יש פחות טוב. ותמיד אתה לא תרצה להרגיש פחות טוב, אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. והפתרון היחיד להחליף את כל הבעיות בפתרון הוא על ידי שמשנים את כל המהות של ההבנה. שהטוב והרע מתחלפים לישות אחת, שבה הכל אחד. ואיך האדם מגיע להבנה של הכל אחד? על ידי הבנת המציאות. כי הטוב והרע שניהם ביטויים שונים של אותו דבר. ואם האדם מבין מהו אותו דבר שבגללו מתרחשים כל התהליכים, מה הסיבה האמיתית, לא שיש איזה כוח שמניע את העולם, זה לא פתר שום שאלה. צריך לנסות להבין, וגם אם יש כוח כזה, למה בכלל הכוח הזה מניע את העולם? ולמה הוא מניע אותו דווקא בצורה הזאת, ודווקא במהירות הזאת, ודווקא במקום הזה, ודווקא בזמן הזה, למה?
ולמה בכלל הוא מניע, ולמה בכלל יש רצון, ולמה בכלל יש סיבה, ולמה בכלל יש מציאות, ולמה הכוח עצמו בכלל קיים. וכאשר האדם מבין את הדבר הראשון, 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 שהוא אחראי לכל התהליכים, אז הוא חווה את כל החיים אחרת, ואז הוא בעצם החליף את כל הבעיות בפתרון אחד אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום של פתרון אמיתי שפותר את כל הבעיות כולן בדבר אחד. תודה.